פינת המעקב. לפני כשנתיים בתקופת הבחירות הארציות הקודמות דיברנו עם כוכב עיוור שרצה להצביע או להשפיע בבחירות, אבל נתקל בקושי רב בגלל שהפתקים בקלפי אינם נגישים לעיוורים. אם זה לא בברייל ואם זה לא באותיות מובלטות, אז עיוור הוא כבד ראייה, הוא צריך להיעזר במישהו שיבחר במקומו. אין ברירה, או שמישהו שיעזור לו או שינגישו את זה. כוכב הסביר שלרוב הוא בוחר לא ללכת להצביע, וזאת מאחר שהוא צריך להיעזר באדם אחר שיבחר במקומו, וכך הפרטיות שלו נפגעת. בשידור דיברנו גם עם יובל וגנר, יושב ראש עמותת נגישות ישראל, שהסביר שזאת בעיה מוכרת, ואף מוסדר בחוק שלאדם בעל מוגבלות ישנה אפשרות להיעזר באדם אחר שיעזור לו, וזאת על אף הפגיעה בדיסקרטיות, בעצמאות והאפשרות לרמאות או ניצול לעיוור. יובל הציע פתרון עבור הבעיה ומצא דרך להנגשת פתקי הקלפי. מסתבר שאחד הסטארט-אפים שפגשנו השנה זו חברה שנקראת סקודקס, שהמציאה מדפסת שיודעת לקחת דף רגיל ולהדפיס אותו בתלת מימד. זאת אומרת שיהיה לו בליטות. זה אומר שאת אותה פתקית אפשר להדפיס שגם האותיות מובלטות, ואפשר למשש אותם גם למי שלא קורא ברייל, וגם להוסיף אפילו כתב ברייל. בשיעור היה איתנו גם גיורא פורדס, דובר ועדת הבחירות המרכזית לכנסת, שהסביר שכרגע לא ניתן לבצע את השינוי. ב-14 לאוקטובר אני יודע שאנשים קיבלו תשובה שהנושא נמצא בבדיקה מעמיקה, כי לעשות חקיקה באין כנסת זה בעיה. אהלן, יובל וגנר, יושב ראש נגישות ישראל. אהלן, איזה דז'ה-וו. מה זה? דיברנו לפני שנתיים, והייתה לנו הרגשה שעד הבחירות הבאות, כלומר, אלה שאנחנו עכשיו בפתחן, כבר הכל ייפטר. נדה, לא? כן, אפילו שהממשלה ישבה תקופה קצרה, גם שנתיים זה מספיק זמן כדי להעביר חוק בישראל, אבל עדיין לא יהיו פתקים שיודפסו גם בכתב ברייל. כן, צריך לצאת את התמונה הכוללת. תמונה הכוללת, קודם כל צריך לזכור שאני, למיטב זיכרוני, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. וזה בחצי ציניות. למיטב זיכרוני השני, יש חוק שנקרא חוק שוויון זכויות והזדמנויות לאנשים עם מוגבלות, שמדבר על שוויון. אתה אומר, אם מצליבים את שני הדברים האלה, המסקנה היא שהדת נותנת שעיוורים יכולים להיכנס לבד לקלפי ושהיא תהיה מונגשת עבורם. בפועל זה לא יקרה גם בבחירות הקרובות. נכון, זה לא רק עיוורים, זה גם אנשים שלא יודעים לקרוא, וגם אנשים שאולי יש להם מוגבלות תקשורתית או שכלית או שפה אחרת. למה זה תקוע? מה היה צריך לקרות ולא קרה מאז הבחירות האחרונות? תראה, יאמר שוב, כדי להיות הוגן, יאמר לזכותם שבנושא של מוגבלויות, נגישות קלפיות פיזיות, חל שיפור גדול. אבל בנושא הזה, הנושא מה שנקרא עדיין בבדיקה ולא התקדם. אנחנו היינו בפגישה עם מנכ"לית ועדת הבחירות, והיינו בפגישות עם חברי כנסת, וזה לא הבשיל לידי חקיקה, כי כמו שאנחנו יודעים, התקופה הייתה קצרה. אז ככה שאנחנו ממש בדי שבוע, אנחנו באותו מקום בדיוק, אבל מה שנקרא אנחנו מתחקרים, והמשמעות היא שאנחנו מוכנים כבר עם טיוטת הצעת חוק, שמיד, עם היווסדות הכנסת ה-20, אנחנו פעם לא נחכה שנתיים כדי לראות שאנחנו עוד פעם בבחירות ובאותו מצב, אנחנו נפעל לשינוי חקיקה, כי רק בדרך של חקיקה נוכל לדרוש מוועדת הבחירות המרכזית לעמוד בחקיקה הנדרשת ולא להישאר בבדיקות. מאז הבחירות הקודמות בעצם אתה אומר שעוד כאילו הצלחתם לגבש איזושהי הצעת חוק, אבל זה קרה ממש לקראת סוף כהונת הממשלה שהתפרקה? נכון, וצריך להבין שיש, זה לא נושא פשוט, יש לזה, זה נכון שיש לזה תג מחיר להנגיש את הבחירות, וזה מורכב ויש פתרונות מורכבים, אבל אני אומר תמיד, אם אפשר להטיס לוויינים, אז כנראה אפשר לפתור את הנגישות של ועדת של הבחירות נגישות. וחשוב להעיר עוד הערה, יש בג"ץ מאוד מפורסם שנקרא בג"ץ בוצר, שבג"ץ בוצר קבע שיש להנגיש בתי ספר ונושא העלויות לא רלוונטי. חובת נגישות גבוהה וגדולה וחד ערכית מעבר לכל תירוץ של כמה זה עולה. אז אתה אומר, הדעת נותנת שזה צריך להיות גם המצב בקלפיות. אנחנו כעמותת נגישות ישראל נפעל בשתי דרכים במקביל. אחד, נבחן את הנושא של בג"ץ. 2, נגיש הצעת חוק, והפעם נעבוד בשיטה שהחוק מחייב ונע לעמוד בהתאם. גיורא פורדס, דובר ועדת הבחירות המרכזית, שלום. שלום. גם איתך זה נשמע כמו דז'ה-וו. האמת לתומנו היינו פתוחים שמיד אחרי הבחירות הקודמות והקמת הממשלה תסתערו על לשנות את החוק כדי שעד הבחירות הבאות, להלן אלה שעכשיו, הכל יהיה מסודר, לא קרה כלום.
אכן, היינו במגעים ובישיבות עבודה עם יובל וגנר ואנשיו, והעסק התחיל להתקדם, והבחירות תפסו אותנו באמצע, וזה נתקע. אבל יובל באמת, איך אומרים, הציג את עמדתנו. ללא שינוי חוק, אנחנו, ועדת הבחירות המרכזית, לא יכולה לעשות שום דבר. כן, אבל אתם כוועדת בחירות מצופה מכם שתדחפו בכל הכוח את שינוי החקיקה, ולא רק תהיו פסיביים. מי שמשנה את החוק זה חברי הכנסת, זה נכון. ולא ועדת הבחירות המרכזית, ואני מבין שליובל בכלל אין טענות לוועדת הבחירות המרכזית. אבל אנחנו בעד ואנחנו תומכים בכל דבר. כי יובל דיבר פה על ברייל, על אותיות עם הבלטה וכדומה. זה דבר טכני שהוא ניתן פתרון ואין שום בעיה. חקיקה זה דבר חשוב, אבל אני רוצה לגעת עוד בנקודה מסוימת. אחד שלא דיברנו ולא דיברתם בתוכנית, אחד הבעיות המרכזיות ביותר בנושא של פתקי הצבעה, ברייל או הבלטה, שיש לנו חשש מאוד שהחשאיות ההצבעה תיפגע. למה? זהו, אני מנסה להסביר. אם אנחנו למשל נשים בקלפי מסוימת מגש מיוחד עם כתב ברייל או אותיות מובלטות, תבוא קבוצה של עיוורים, בודדים או בשניים שלושה או קבוצה מסוימת, חברי ועדת הקלפי יוכלו לזהות דפוס ההצבעה שלהם, כי מיד יבינו איזה פתקים אינם. שמע, אבל כבר עכשיו המופרת הפרטיות בצורה הרבה יותר בוטה, כי העיוור צריך בין לוויה שייכנס איתו לקלפי והוא רואה מה הוא מצביע. איך אומרים באנגלית hold your horses? זה לא מדויק, זה לא נכון, כי זה רע במיעוטו. מה זה נקרא רע במיעוטו? אני לא קובע את מי הוא מביא. הוא קובע... אתה יודע מה, הוא לא ירצה שפרטיותו תופר, שנייה גיורא, אני מבין מה אתה אומר, מול חברי ועדת הקלפי, הוא יוכל לבחור להיכנס עם בן לוויה ולהצביע בפתק רגיל. תן לו את האפשרות לבחור. לא, סליחה, רק שנייה אחת, זה לא רק חברי הוועד, זה דפוס הצבעה של כל העברים יכולים לדעת. נו, אז מה? היום אתה יכול לעשות דפוס הצבעה של ימאים ושל חיילים ושל תושבי מושב שגרים בו 100 אנשים, כי יש בו קלפי אחת, אז יש דפוס הצבעה, מה קרה? אני מצטער שאתה מדבר בחוסר ידיעה. למה? כי חיילים ואסירים וחולים וכדומה, כולם מצביעים במעטפה כפולה. אף אחד לא יודע באיזה קלפי, מה הוא הצביע, מה הוא הכניס בפתק. לא, אבל אם יש מושב של 80 אנשים, והקלפי זה, ולא חסרים יישובים קטנים או קיבוץ. חוסר ידע זה בסדר גמור. אין מושב של 80 אנשים, הקלפיות הם מ-100 וצפונה או יותר. נו, בגיורא, אז 150 אנשים, אבל יש לך את התוצאה של הקלפי, אתה רואה, דפוס הצבעה. כל הקיבוץ הצביע, 90% מהקיבוץ למצבעה X, מפלגה X. זה בסדר גמור, אבל אני לא הייתי רוצה שמשה כהן. אוקיי, אתה יודע מה? בוא נשאל את יובל וגנר אם זה... מה יותר מפריע? הרי בסוף יש שיקול יותר קריטי. שמשה כהן עיוור יצביע עבור המפלגה X. יש פה בעיה שזהו דפוס הצבעה של אדם פרטי או קבוצה. יובל וגנר, אתה שותף לדאגה הזאת או שאתה חושב שזה... אני חושב שזה פתיר מאוד קלות. איך? כי הרי ההצבעה הזאת היא מתבצעת בקלפיות נגישות. אז בקלפיות הנגישות כל המגשים הם אותו דבר גם לאנשים ללא מוגבלות. זאת אומרת, גם אתה תצביע בפתק שהוא מישושי, מה קרה? פשוט אתה אומר שמראש כל הפתקים יודפסו, גם באופן זה, כמו שהיום את השטרות במדינת ישראל מנגישים גם לציבור עיוורים כדי שיוכלו להבדיל ביניהם ודברים אחרים, אז אפשר גם את זה להדפיס גם בהבלטה מסוימת. נכון, זה יותר יקר, אבל זה פותר את הבעיה של הדיסקרט. בחירות זה לא דבר זול מלכתחילה, זה כמו להגיד לממשלה, אל תעשו בחירות כי זה יקר, ותכהנו בממשלה 4 שנים. כן, בדיוק, אז הנה, יש עוד עלות כדי לדחות את... יותר מזה, זה גם נותן מענה, שוב, לא רק לעיוורים ולקויי ראייה, זה נותן מענה לעוד אוכלוסיות שמתקשות בקריאה. אגב, יובל, יש לך איזושהי הערכה של כמה העלות של זה? מה סדרי גודל להדפיס? זאת אומרת, התוספת לעלות? אין לי הערכה כמה עולה להם היום, אבל אני מניח ש... בואו, יש לי רעיון לסיום, אנחנו חייבים לסיים לסיום, בואו נפתח פה אימור בין ארבעתנו. הבחירות הבאות, יהיו מונגשות לעיוורים הקלפיות? יובל, מה אתה אומר? אני אומר, אני הולך על אופטימיות, כן. גיורא? גם אני. בעד שינוי החוק, בעד הפתרון שאמרתם. אמרת בעד, לא אמרת אם אתה מאמר שזה יקרה. אוקיי, דעתי לא. אז יונה, אז אתם כבר 3 בעד. סבבה, ברור שאני בעד. אני קצת סקפטי. תודה רבה, יובל וגנר, גיורא פורדס. מקווה שלא נעשה עוד שיחת דז'אבו כזאת, 2 או 3 או 4 שנים. מי יודע מתי יהיו הבחירות הבאות. תודה.